שלום לכל בעלי העסקים והחברות, אני עדי אלון, אני הבעלים של A-Web Digital Marketing Agency. אנו כיום עוסקים בליווי של פרויקטים ברמת ה-SEO, בקמפיינים, במיתוג, בפיתוח ובייצוג. אנו כיום יודעים לתת מעטפת מלאה גם לעסקים חדשים וגם לחברות מצליחות שרוצות להמציא את עצמם מחדש, עם ליווי אסטרטגי, בנכונות והירתמות באמת להצלחה מרבית, באמינות ובשקיפות לכל אורך הדרך. אנו כיום פיתחנו מספר כלים שיודעים לתת את המענה האופטימלי לעסק ולהבין שהוא מוחזק ברמה הגבוהה ביותר, עם אסטרטגיה באמת שמצליחה לתת תוצאות מוכחות בעידן דיגיטלי שיש בו כל כך הרבה תחרות. אנו יודעים לפרוץ את הגבולות עם יצירתיות, עם צוות באמת מצוין ומקצועי ברמה הגבוהה ביותר. נשמח לעמוד